אתמול היו בחירות לנשיאות במדינת ישראל. לנשיאות האמת היא שאין משמעות גדולה, אין לו סמכויות רבות. סמכויות מסוימות יש לו שזה לפעמים כן יכול לקבוע. אבל אני מדבר כרגע על המסר הרוחני שבדבר. לפני 18 שנה, בדיוק באותו תאריך, שמעון פרס עמד מתמודד מול נתניהו ונכשל. בהתחלה ב-10 הטלוויזיה הודיעה שפרס ניצח, ובבוקר הודיעו שנתניהו ניצח. גם פה. במה? בבחירות. הוא היה... לא בנשיאות, לא בממשלה. לא, בראשות הממשלה יש, זה בחירות. הוא נכשל. עכשיו הוא גומר את התפקיד שלו, יש כאן נשיא חדש. בדיוק באותו תאריך, אחרי 18 שנה, נגמר התפקיד הציבורי שלו, של פרס. אז הוא נכשל בגלל שדיבר נגד דוד המלך, ולכן הוא נכשל. עכשיו, ואז נתניהו נבחר. נתניהו נבחר אז... נתניהו נבחר אז, והיה לזה רמז בפרשה. בעלותך את הנרות יוצא גימטריה בנימין נתניה ראש ממשלה. אם תהפוך את הגימטריה של המילים, תמצא שיש לזה רמז. עכשיו, בדיוק אותו תאריך, נדמה שנתניהו קיבל סטירת לחי. ככה מקובל שרובי ריבלין, הגימטריה שלו זה גם נתניהו. נתניהו זה 521 ורובי ריבלין זה 520. וכולל תמיד אחד, זה לא חשוב. והמילה נשיא, איסנה, סונים, איסנה. ויותר מזה, ראובן ריבלין, הנשיא ראובן ריבלין, מלא, יוצא גמר בנימין נתניהו. אם אני כותב בנתניהו מלא, גמר בנימין נתניהו יוצא ראובן ריבלין הנשיא. פה, כדתיים בחרו בריבלין, שם הבחור הדתיים נתניהו נגד פרס הוא הצליח. כי שם הוא באמת היה מגיע לו. היה לו שני בנים, אחד חרדית, הבת שלו הראשונה היא חרדית, והבן שלו השני הוא חתן אתנח, הוא שומר מצוות. השנה נתניהו עשה כמה שגיאות. השגיאות שהלך עם לפיד זה שגיאה נוראה, הלך עם לפיד נגד היהדות. וגם בבן שלו, התקלקל. לא, יש לה בן אחד שמסתובב עם גויה, נורווגית. בחורה נורווגית הוא ניסוי, זאת אומרת, ונתניהו לא התבייש בזה. הנרות, חז"ל אומרים ככה, חז"ל אומרים על הנרות, מי שזהיר בנרות, יהיה לו בנים תלמידי חכמים. אני אומר גם הפוך, אם יש לו בן תלמיד חכם שחתן תנ"ך, הוא שייך לנרות, לכן הוא קיבל את ההצלחה שלו בפרשת הנרות. עכשיו, שבוע הזה, זה כישלון בשבילו, הוא נכשל, היריב שלו נבחר, ריבלין נבחר, זה יריב שלו, זה סתירת לחי, ופה גם כן החרדים בחרו בריבלין, זה סתירת לחי לנתניהו. למה? הם עשו את זה בכוונה כדי שהוא, ולא רק זה, יש כאן דבר יותר עמוק. היה כמעט בטוח שהשני מנצח, שטרית. למה הוא הפסיד? לא רק בגלל זה. אמרו לי שעל השולחן שלו היו שני דגלים, דגל ישראל ודגל ההומואים. דגל? ההומואים. בא מישהו מוריד את זה. הוא ישר, הוא שם דגל שלהם, את הקשת. דגל של מי? של הגומואים. אה. הטיפש הזה. יש דגל כזה? כן. הוא שם את זה על השולחן שלו. ולכן הוא נכשל. וזה גם כן, פוטין מצליח כי הוא נלחם נגד זה. אובמה מפסיד בגלל שהוא בעד זה. ועכשיו אנחנו נבוא לנקודה יותר עמוקה. מה קורה לנו? אנחנו לא נלחמנו בהומואים בגלל שאנחנו לא רוצים שהילדים שלנו ידעו, לא עושים הפגנות, לא רוצים שידעו נקודים. אז אני אומר על כך את הקורבן של שעיר עזאזל. מה זה שעיר עזאזל? למה שולחים את השעיר עזאזל? יש שני שעירים, אחד נכנס לקודש הקודשים ואחד הולך לעזאזל. רב הירש הסביר יפה מאוד את העניין, אומר ככה. הם אומרים לבן אדם, יש לך בחירה חופשית.
אתה יכול לבחור להיכנס לקודש קודשים, להיות כמו שרבא אומר, עם דרישות ביד האדם להיות כמו צדיק כמו משה רבינו, אחרי חלילה להיות רשע כמו עיר רבא בן אבא. או שאתה בוחר, אתה רוצה לבחור להיות כמו צדיקים, אז אתה רוצה להיות עם הצדיקים, אז אתה יכול להיכנס לקודש הקודשים, מבחינה רעיונית. אם אתה רוצה לבחור חלילה להפר, אתה יכול להגיע לזזל. זה מה שרביר שמר. אני לומד אחרת, לא שחרת, אלא אני מוסיף שיש עוד רעיון פה. אומרים לבן אדם, אתה נכנס לקודש הקודשים, אתה חושב שאתה כבר מוגן, אתה נמצא בקודש הקודשים, הכל בסדר. אם יש הזזל בעולם, אתה לא מוגן, אתה לא בטוח שתישאר, כי זה ייכנס אליך. נלחם לא לשמוע לא נלחמנו בגד ההומואים, כלום. למה? אנחנו לא רוצים שהילדים שלנו ידעו את זה. מה קורה? נכנס האינטרנט. אם אנחנו לא נלחמים בחוץ, זה נכנס פנימה. כמו שאומר המדרש, אם לא נשכנע את הגויים להאמין באלוקים, הם ישכנעו אותנו לעבוד עבודה זרה. זה אותו רעיון. העונש של האינטרנט, שצועקים כאלה שזה נורא, זה לא היה לניסיון כזה אף פעם בעולם, כמו האינטרנט, שזה בהתחלה. זה השפעה שלנו. זה מידה כנגד מידה. לא יצאנו ללחם נגד, אז זה בא בפנים. זה מה שאני אומר, וגם זה מעניין שאותו אדם הפסיד עכשיו בגלל ששם את הדגל של ההומואים, הוא רצה לראות את עצמו שהוא נאור, שהשמאל יצביע בעדו. שויטה שמואלו, זה הדבר הכי חמור שיש. סדום, זה מעשה סדום. משיח נולד בסדום, למה משיח נולד בסדום? בנות לוט, הם אמא של משיח. למה? בלי שמתקנים את הסדום, אין משיח. זה התפקיד האחרון לפני המשיח, לתקן את סדום. והם עכשיו מפיצים את זה בעולם, והשבוע הם רוצים לעשות עוד פעם מצד כזה. לא יודע, לא משנה לי, אבל עצם הדבר שבארץ הקודש מביאים את זה, ואנחנו לא נלחמים על זה, זה חמור מאוד. איך אומר אור החיים הקדוש? אני אומר שזה, מה אתם רוצים? מחלה? ככה אדם נולד, לא השם, וזה איזה גנים, מחלה? מה זה? אם הקדוש ברוך הוא אומר שצריך חיה מיטה הכי חמורה, סקילה, פירוש הדבר שאדם יכול להשתלט על זה. ושמרתם את כל חוקותיי ואת כל משפטיי ועשיתם אותם ולא תקיע אתכם מארץ אשר אני אביא אתכם שם עכשיו. גירוש ספר, גירוש קטיף היה אחרי מצעד של הומואים. גירוש קטיף? כן. כשהם אמרו ככה, גם המחנה הדתי-לאומי אמר במחלה. היו ביניהם כאלה שאמרו, מה רוצים מהם אם הם חולים? אם הקדוש ברוך אומר לא, אפשר להתגבר על זה. ואם אומר שזה העונש הכי חמור, זאת האיבה הכי חמורה. ושמרתם, טעם שצריך לומר פעם אחרת פסוק זה, הגם שכבר אמר כן בפרשת אחרי מות, ותטמע הארץ ויפקוד עווני עליה ותקיא ארץ אתכם, נתכוון לומר שצריכים לשמור המצוות, לבל להתבטלו בהם, בין מיהם, בין מזולתם. ובזה לא תקיא ארץ. אל עמדת. שאם לא יהיו נשמרים מהמצוות, תקיע אז גם את השומרים, אף שלא מיכו ושלא שמרו. אם לא מוכרים, אז כאילו עושים בעצמנו. לכן קיבלנו את העונש של האינטרנט. לא, זה הפירוש. אם לא נלחמים בזזל, אז הקודש קודשים לא מוגן. וזה מעניין מאוד שבדיוק עכשיו הוא נפל, ברוך השם שנפל הטיפש הזה ששם דגל להומואים על השולחן שלו. אבל גם נתניהו נופל, הוא הולך, וזה מעניין מאוד שהגימטריות מדהימות. גמר בנימין נתניהו יוצא הנשיא ראובן ריבלין. ככה זה, זאת אומרת, אנחנו צריכים לראות את הקדוש ברוך הוא, וגם התאריכים נפלאים, זה אחרי שבועות, זה מתן תורה, קיבלנו תורה. קיבלנו על עצמנו לשמור את התורה כולה. ומי שלא שומע את התורה כולה הוא נופל. פרס נפל, פגע גם בדוד המלך, ולכן בשבוע, זה היום האחרון ששבועות היה אתמול. יום האחרון ששבועות היה אתמול. לכן זה מאוד חשוב כל מה שקרה. על חוק השבועות לא דיברת? לא דיברנו על חוקים, אנחנו דיברנו על העקרונות. אנחנו דיברנו מה צריך היום התפקיד של הרבנות לפי דעתנו. להוביל ולא להיות מובלים בלבד.